שלום לכולם, אני אראה עכשיו איך ניתן לפתוח גוגל דוקס, מה שמכונה גוגל דוקס, בעצם זה גוגל שיטס, בשביל לשלוח טבלת אקסל לכל ההורים, לאספת הורים שניתן לשתף בקלות וביעילות. הדבר הראשון, נכנסים לחשבון גוגל שלכם בצורה הבאה. מצד שמאל, שימו לב פה, יש לנו פה רשת כזאת, גריד, ולוחצים על גוגל דרייב, על דרייב, נכנס מהר לגוגל דרייב, ומפה אנחנו לוחצים על חדש, גוגל שיטס. שימו לב, דוקס זה כמו וורד, שיטס זה אקסל, טבלה. הכנסנו, בעצם פתח לנו גיליון חדש, אנחנו דבר ראשון נקרא לו שם, אספת הורים מחצית א' לוז. דוגמה, דבר ראשון. דבר שני שניתן לעשות זה במקום, שימו לב, בתצוגה, לא תצוגה, שנו את זה פה, ניתן ללחוץ על גיליון, יש לנו פה עוד גיליון מימין לשמאל, זה בעצם יהפוך את התאים שהם A במקום להיות כאן, A בצד שני, שימו לב, הופ, עכשיו הופך להיות יותר נוח לתצוגה בעברית. אנחנו נכתוב ברובריקות פה, בדרך כלל, שעה, ואז שם משפחה אולי, ושם פרטי. אם זה חשוב לכם, ניתן גם להדגיש את התאים האלה בצבע אחר, שימו לב, נכתוב את צבע מילוי, זה בצבע ירוק נחמד, יפה. עכשיו, אנחנו לא רוצים שההורים יכתבו את השעות, לכן אנחנו נכתוב את שעת הפתיחת אספת ההורים, נגיד 4, אחרי זה יש לנו כל 10 דקות, 4 ו10. עכשיו פונקציה נחמדה, אם אנחנו נלחץ על שניהם ונסמן את הריבוע הקטן הזה פה, שימו לב, הריבוע הזה, מה שנעשה זה נמתח את השעות, השיט יודע לבד, כמו באקסל, להמשיך את הערכים, כלומר בקביעות של 10 דקות הוא ימשיך את השעות עד שאנחנו רוצים, עד 8:30, עד 9:30 או כל זמן אחר. לפחות אי אפשר, צריך למחוק את זה. כן, נגיד עד 9 אנחנו נמצאים פה. אז זהו, זו הפגישה האחרונה. עכשיו יש לנו בעצם טבלה, כן, 31 רובריקות, אנחנו נשים גבולות לתאים, משהו כזה, יפה, יש לנו טבלה מסודרת ונחמדה, אפשר גם למרכז את התאים, ליישר אותם למרכז, יפה, יש לנו טבלה יפה. מהשלב הזה, איך אנחנו בעצם משתפים אותה עם אנשים אחרים, שימו לב, הדבר הזה מאוד מאוד פשוט, אבל חשוב לשים לב לכמה דברים. דבר ראשון, בצד כפתור גדול, שתף. לוחצים על הכפתור הזה, מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לשתף את זה על ידי קישור, כי אנחנו לא רוצים להזין אולי את כל ההורים אחד אחרי השני, או את המיילים של כולם, הכי פשוט זה פשוט לשלוח לכולם קישור, לשתף את זה בוואטסאפ, תלמידים יעבירו את זה הלאה, או בכל דרך אחרת. צריך לעשות לקבל קישור שניתן לשיתוף. אז אנחנו נלחץ כאן, ואנחנו נעשה שכל אחד, שימו לב פה, כל אחד שיש לו את הקישור, אנחנו לא רוצים שיהיה כתוב פה יכול להציג, כי אז הוא רק יכול לראות את זה. אנחנו רוצים גם שההורים יוכלו להזין את עצמם, לכן אנחנו רוצים שכל אחד שיש לו את הקישור יכול גם לערוך, כלומר, לערוך את הטבלה ולהכניס את עצמו ולהזין את עצמו בתוך הטבלה. מיד אחרי שאנחנו עושים את הדבר הזה, ניתן להעתיק את הקישור, ולהדביק את זה, ללחוץ על בוצע, וזהו. בשלב הבא אנחנו בעצם יכולים לשלוח את זה. לפתוח למשל חלון, רק לראות שזה עובד. יש לנו את הקישור פה שהעתקתי. שימו לב, זה נכנס יפה מאוד לתוך הטבלה. אני יכול ללחוץ גם למלאות את עצמי. יצחק. הרפורט בעצם. יצחק. יפה. ויש לנו פה טבלה שההורים יכולים להשתבץ פה בצורה יפה ומלאה. את הקישור הזה כאמור, מה שהעתקנו, אפשר להדביק את זה, לשלוח את זה במייל, ולפתוח את הקישור דרך האימייל, ולשלוח את זה בוואטסאפ לתלמידים, ולהעביר אותו בכל דרך שנרצה, כך הם יוכלו לערוך בקלות ולהצליח. עד כאן. אם יצא לכם, אגב, מהגוגל דרייב, המחשב שלכם נחבא, לא לדאוג, כל שינוי מיידי נשמר בגוגל, שימו לב,
קופצים ושומר מיד, לא צריך לשמור, זה נשמר אוטומטית. לכן כשאני לחזור אחורה, באופן מיידי זה נשמר, שימו לב בשיטס, כל הדברים שאתם עושים אוטומטית נשמרים, וזה מאוד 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 קל. עד כאן, שיהיה יום טוב וערב טוב והצלחה לכולם.